אומרים שקוסמטיקאית וספר לא מחליפים, גם רופא בעיניי. הקוסמטיקאית היא היועצת הסודית שלנו, זאת שיודעת להעצים את היופי שלנו. לפעמים קשה לי אישית להבין למה אין לכל אישה את הקוסמטיקאית המלווה שלה, אבל אולי זאת רק אני. אז האם באמת כל אחת צריכה קוסמטיקאית אישית? איתנו היום בפינת המדעור רונית שגב, ביולוגית וחוקרת עור ומנכ"ל ביופור, שתשפוך אור על הנושא. בוא נגיד שלום לרונית, איזה כיף שחזרת אלינו, מה העניינים? אהלן רונית, מה נשמע? בסדר. אז תגידי, באמת לדעתך, האם כל אישה צריכה לאמץ קוסמטיקאית אישית שלה ולעשות טיפולים אצלה רק? בוא נתחיל משאלה יותר פשוטה. האם כל אישה רוצה אור יפה כל הזמן? התשובה היא כן, כן. התשובה היא כן רבתי, נכון? התשובה היא כן. וכאן אנחנו צריכים לראות מה צריך לעשות כדי לקבל את זה, נכון? אוקיי, נכון. אז יהיו כאלה שיבחרו לעצמם קרמים לבד בחנות, ויהיו כאלה שיקבלו קרמי קוסמטיקאית, אבל בלי טיפול בקליניקה, ויהיו כאלה שגם יקבלו טיפול בקליניקה, יהיו גם כאלה שלא יעשו כלום ויתפללו ויקוו לטוב. הכל אפשר לעשות. צריך להבין שקוסמטיקאית היא אמצעי, היא לא מטרה. המטרה שלנו זה אור יפה. הגדרנו לעצמנו מטרה של אור יפה, אנחנו רוצים לראות מה כדאי לעשות כדי שזה יצליח לנו. אז אני מציעה להבין שקוסמטיקאית היא הרבה מעבר לזאת שמדי כמה חודשים אנחנו הולכים אליה לטיפול. מציעה שחורים. כן, או שפוגשת אותנו אחת לכמה חודשים. קוסמטיקאית היא אשת מקצוע שמבינה לעומק את האור שלנו. היא מבינה לאיזה מרכיבים האור זקוק, ואיך זה משתנה בעונות וברמת החשיפה לשמש, ולעוד לאור עוד גורמים שאפילו לא עולים על דעתנו. והיא מייעצת ומלווה ובונה לנו שגרת טיפוח אישית ופרסונלית, וכמובן מטפלת בנו בקליניקה. עם הדגש של פרסונלית, אני חושבת, נכון. זה מילת המפתח פה בסוף. בדיוק. תראו, גם קהל קצה, אתם יודעים, הולכים לגוגל ונוברים, ולומדים, חלק נכון, חלק בערך נכון, וחלק אפילו לא. אבל קוסמטיקאיות הן לא דוקטור גוגליות בהכרח, הן באמת הולכות להשתלמויות ורציניות, חלק השתלמויות משותפות עם רופאים ולומדות, ומי שיודעת להטמיע את הידע הזה בקליניקה שלה. אני חושבת גם בעד מישהי שתעבור איתי דרך, זאת אומרת, איך שהייתי לפני 5 שנים, ואיך שעברתי הריון, ואיך שאני היום. נכון, החיים, נכון. זאת אומרת, היא עוברת איתך דרך, זה כמו כל איש מקצוע, אתה לא כאילו, זה קשה לי לזגזג בכל אופן. בדיוק, והיא גם מדברת איתך היום בשפה אחרת, היא עוזרת לך להבין דברים על האור שלך שלא ידעת, כי לא היו לך כלים לדעת. כן, ברור. אז רונית, מניסיוני ומה שאני רואה לאחרונה, השירותים והטיפולים במכונים הקוסמטיים הם קצת התחדשו לאחרונה ונהיו קצת יותר מקצועיים ומתקדמים, אפילו השפה שמדוברת שם היא קצת שונה, זה נכון? נכון, השפה שמדוברת היא באמת יותר מדעית ויותר מקצועית, תוצאה של הרבה השתלמויות וידע חדש שנכנס לענף, וזה מה שעוזר ללקוחות בעצם להבין יותר טוב מה מתחולל אצלם באור. כי ברגע שהלקוח מבין מה קורה אצלו באור, הוא יותר סומך על הקוסמטיקאית, הוא יותר מחובר לטיפול, הוא יותר משתף פעולה, ובסוף נקבל תוצאות. בוא נדבר על הדבר הזה שהרבה פעמים, אפרופו לקוחות קצה אומרות, הקוסמטיקאית מנסה למכור לי קרמים. בואי נפריך את השמועה. אז זה נשמע כמו חולה שמתלונן, אבל הרופא רושם מתרופות. זה יהיה לא מקצועי אם קוסמטיקאית לא תרשום למטופל שלה קרמים לשימוש הביתי, כי אי אפשר לתקן את האור בלי קרמים. אי אפשר לתקן פיגמנטציה ונקבוביות פעורות וקומדונים וכל הבעיות האסתטיות מבלי השימוש בחומרים פעילים יום-יום בבית על ידי המטופל. היא ממש, היא תחטא למקצוע שלה והיא תמעל באמון הלקוח שלה אם היא לא תיתן לו חומרים בבית. הרי הוא בא לתקן משהו, הוא בא להיות בלי קומדונים או בלי פיגמנטציה, הוא לא בא למכון לבזבז זמן. ואם היא לא מתכוונת לרשום לו חומרים, אז עדיף שילך לקוסמטיקאית אחרת שכן תתקן לו את האור, כי תיקון האור זה אומר לתת חומרים הביתה. יחד עם טיפול בקליניקה, זה מקשה אחת. ברור. עכשיו, נכון, יש באמת מוצרים שלא חייב לקנות אצל הקוסמטיקאית, מקדם הגנה, סבון, לפעמים קרם לחוט, נכון. אבל תכשירים פעילים לטיפול באור. אבל גם סבון, יש סבון שמתאים לאור כזה, וסבון שמתאים לאור כזה, וגם מקדמי הגנש. אז אני חושב שבכלל, טוב, לכל דבר יש מקצוע, לא? לגמרי, ואני שמחה שאתה מכיר בזה. באמת, אין דין סבון א', שהם בדרך כלל מוצרי מדף, כדין סבון ב', שהוא למשל עם חומצות. אבל לא כולם מבינים, ואתה יודע, זה לא הגורם המכריע בשאלה האם הפיגמנטציה תתבהר או לא תתבהר. מה שהגורם המכריע זה, קודם כל איש המקצוע, זה אפילו לא המוצרים היותר מרוכזים. זה המומחיות, זה העין הבוחנת, זה לדעת איך מתקנים פיגמנטציה, לרשום מוצרים טיפוליים,
ושקיימים רק במכוני קוסמטיקה ולהשתמש בהם, זה הסוד. ואני אזכיר שמטווח המחירים של מוצרים שזמינים אצל הקוסמטיקאית, הוא דומה לטווח המחירים של מוצרי מדף, ההבדל הוא רק בפעילות. רונית שגב, אין ספק שכמו כל מערכת יחסים טובה, גם הקשר עם הקוסמטיקאי דורש אמון והשקעה. מחכים לפגישה הבאה שלך איתנו, תודה רבה. בכיף.